שלום. על מנת להקליט הודעה נדרש לבצע מספר צעדים, ודאו שאתם נמצאים בגיליון הקליט הודעה. כדי להתחיל להקליט, לחצו על עיגול האדום. שימו לב שאורך ההקלטה הינו 45 שניות לכל היותר. לעצירת הקלטה לחצו על ריבוע אדום. לחיצה על משולש תשמיע את ההודעה המוקלטת. במידה ואהבתם, לחצו פרים. במקרה והקלטה לא מוצאת חן בעיניכם, לחצו על Re-Record לביצוע הקלטה חוזרת. לאחר לחיצה על פרים ניתן לבצע שינוי טווח של הודעה מוקלטת. על מנת לשמור הודעה, נדרש ללחוץ Save פעמיים, פעם ראשונה על מנת לשמור שינויים, ופעם נוספת כדי לשמור אותה על השרת. ניתן להיעזר בדוגמאות להודעות, אשר נמצאות תחת קטגוריה הודעות לדוגמה. בנוסף קיימת אפשרות לטעון קובץ MP3 מהמחשב. ניתן להעלות קובץ שאורכו עד 45 שניות. שימוש נעים.